2025 אוטוטו נגמרת. נשאר רק חצי נובמבר ודצמבר. זה אף. זה אומר שכבר עכשיו צריך להתחיל להתעסק בהפקדות סוף שנה. למה? אחרי 2025 הן מתאפסות. ההטבות הן שנתיות ויש לנו דדליין לעמוד בו. אם נפקיד בזמן, וכמו שצריך, אנחנו שומרים על רצף הזכויות הפנסיוניות שלנו, מנצלים את כל תקרות המס וכמובן מגדילים את החיסכון העתידי. ובאופן כללי, זה עושה סדר ומאפשר לנו להיות בתמונה פיננסית מלאה ולפתוח את השנה כמו שצריך, לדעת שהדברים תחת שליטה. אז מה עושים? קודם כל בודקים כמה הפקדתי השנה. איך אני מול התקרה? את התקרות כתבנו לכם בפוסט, זה כבר יותר מדי מספרים לסרטון שלנו. אם אתם מתחת לתקרה ובעצם לא הפקדתם מספיק, דברו איתנו, זה הזמן להשלים הפקדות. יש לכם כאן את המייל שלכם, וגם בפוסט הכתוב יש לכם לינק. אל תחכו לרגע האחרון. סוף שנה תמיד עמוס, גם אצלנו כמובן, אבל בעיקר בחברות הביטוח. תמיד יש בלת"מים ותהליכים עלולים להימשך, לא כדאי לפספס את הדדליין, אז יאללה, עוד היום.